שלום, כאן קרן קליף. בסרטון זה נראה כיצד אנחנו מייצרים גרפים. אני רוצה לייצר גרף עמודות, כך שבעצם כל עמודה תייצג סטודנט, וגובה העמודה יהיה ציון מבחן הסטודנט. אז מה שאני עושה, אני מסמנת את המידע שאני רוצה שיהיה לי בשורות, ואת המידע הנוסף שאני רוצה שיוצג. אני באה לתפריט אינסרט, ואני בוחרת פה גרף עמודות. ואז שימו לב איך בשנייה אחת נוצר לי פה גרף שיש לי את השמות של הסטודנטים ובעצם את גובה העמודה שמייצג את גובה הציון. נשים את זה רק במקום שלנו קל לראות. אז גוגו קיבל 95, זה כמעט נושק ל-100. מומו זה נראה שהוא קיבל 30 ומשהו, אמת. יויו 40, קוקו קיבל 99. אממה, אני רוצה קצת לשפצר את הגרף הזה, הוא לא צריך להיות עד 120, הוא צריך להיות עד 100. אנחנו יכולים לשפצר את זה, אנחנו נלך לתפריט לייאוט, ונלך לאקסיס, ואנחנו רוצים בעצם להתייחס לציר העומד, primary vertical axis, more options. ומה שאנחנו רואים פה שהמקסימום הוא בעצם fixed על 120, נשנה את זה בעצם ל-100, ואנחנו בעצם רואים שהטווח הוא עד 100. אני כמובן יכולה לצמצם את הגובה, ואז בעצם הרזולוציה נראית מתאימה. אז זה היה הגרף הראשון, אני מזיזה אותו שלא יפריע לנו, והגרף השני, אני בעצם רוצה באותו גרף בו זמנית לראות את ממוצע המטלות, ציון המבחן וציון הבוחן של הסטודנט. אז שם הסטודנט, ואז אני רוצה ציון מבחן, ציון בוחן וציון מטלות, ואני שוב באה לאינסרט, קלום, בוחרת, ואז שימו לב איזה יופי. עבור כל סטודנט יש לי בעצם שלוש עמודות. העמודה הכחולה מייצגת את ממוצע המטלות, העמודה האדומה את ציון המבחן, והירוקה את ציון הבוחן. גם פה אני כמובן ארצה שזה יהיה רק עד 100, לייאוט, אקסיס, אנחנו מדברים על הוורטיקל, ו... עד 100. מה שאני יכולה גם בעצם להגיד זה שאני רוצה שהציון יופיע לי כאן בראש העמודה. אז אני אבוא לדאטה לייבלס ואני אגיד inside end. עכשיו כאן זה בגלל שזה קצת צר מדי, זה יוצא לנו לא ברור. מה שאני אעשה, אני אבוא לממוצע המטלות ואני אעשה פה round. round, כך שיהיה לי רק נגיד שתי ספרות אחרי הנקודה, ואז אתם רואים הערכים פה אוטומטית הם מתעדכנים להיות עם שתי ספרות אחרי הנקודה. עכשיו בא לי לשנות את הגרף, שהוא לא יהיה גרף עמודות, שהוא יהיה אחר. אז אני יכולה לעמוד כאן על הגרף, לסמן אותו, מקש ימני, ולהגיד לו change chart type. ואז אני אגיד לו, תקשיב, אני רוצה גרף כזה. ואז בעצם עבור כל סטודנט יש לי שלוש נקודות שמייצגות את שלושת הציונים. יותר ברור, פחות ברור, במקרה הזה אני חושבת שזה פחות ברור, אבל זוהי בעצם אופציה נוספת להציג את הגרף, ואנחנו יכולים לעשות כל מה שעולה על רוחנו בהתאם לגרפים האפשריים. אז הסרטון הזה היה בנוגע ליצירת גרפים, זה הסרטון האחרון בסדרה של האקסלים, מקווה שנהנתם. להתראות.